שראיתי בהום דיפו שאפשר לקנות שניים וכל אחד ב-3.98, זה נחמד לראות. בשנה שעברה פרסמתי ספר שהוא נוגע בבעיה שמאוד כואבת לי ואנחנו נדבר עליה היום. ואני ומשפחתי שעברנו לפני 5 שנים לבוסטון ואז עברנו לניו יורק. אנחנו אוהדים שרופים של משחק הבייסבול ושל הבוסטון רד סוקס, זה בעייתי בניו יורק. אני מאלף את הילדים שלי ל-user experience בגיל צעיר. זה בגוגל בעצם, וגם להיות גאים בזה שהם אוהדים של בוסטון, אפילו שאנחנו גרים בלינקינג. אפשר למצוא אותי ואת החומרים שאני מפרסם בפייסבוק, בגוגל פלאס, זה עמוד, ובטוויטר. זה יביא אתכם לדברים אישיים, דברים שקשורים ללינק סטארט-אפ, ל-user experience research בלינק סטארט-אפ, ולנושא של שמו התכנסנו היום, וזה רק בנושא של שמו התכנסנו היום. אז לבחירתכם. שני הטוויטים או פוסטים עם mention או tag הכי טובים בעיניי ב6 שעות הקרובות תזכו בעותק חינם מהספר, שכמובן שכחתי את כל החבילה בבית, אז אני אשלח לכם את הספר. ואנחנו היום נשחק משחק, אז מי שאין לו בירה כדאי לו להצטייד. מי שלא מכיר את המשחק, אז יכיר אותו בקרוב. המשחק הזה קורה, אמנם לא בשעה הזאת, כי קצת מוקדם בארצות הברית, אבל הוא קורה היום בארצות הברית בהרצאות דומות, בנדמה לי 6 ערים, וגם קצת באירופה. כולם משחקים את ה-UX Drinking Game היום. אז אנחנו גם נשחק. הנה הפעם המשחק הראשון. אני לא אקריא את זה בלי לקרוא, אבל כל פעם שקורה כזה, אותי. שטות. יש פה אנשים בהיריון. יש פה אנשים בהיריון? אז לא. מותר. לא להשתולל, אבל מותר. אני מצד אחד מאוד רגוע ומצד אחד מאוד לחוץ. אני מאוד רגוע כי העברתי כבר את הפרזנטציה הזאת בכל המקומות האלה, באדום זה בעתיד, הקרוב, אז כאילו, הכל בסדר, לא צריך להתכונן והכל רגוע. מצד שני, זו פעם ראשונה בעברית, אז אני... יכול להיות שאני אגמגם קצת גם במילים טריוויאליות וגם במילים שלו, אז תסלחו לי מראש. כשאני אגיד את המושגים באנגלית, אז אני אגיד אותם במשתדר במבטא הישראלי ולא... שלא תצחקו עליו. ריסרצ' בדיוק, ולא... וגם הצטרפו אלינו תכף, המארגן של כל המשחק הזה, הוא תכף מצטרף אלינו איפה מיכל, תכף הוא מצטרף אלינו בהנגאוט. הוא רוצה להיות עד לזה. אז קודם כל בואו נדבר על הבעיה שגרמה לי לכתוב את הספר. אם יהיה זמן אני אספר איך הגעתי לכתוב את הספר, בעצם לא רציתי לכתוב ספר, אבל בסופו של דבר רציתי, והבעיה היא שאנשי UX, גם אם הם עושים מחקר או לא עושים מחקר, מנהלים של אנשי UX, הם רוצים לעשות research, כי הם יודעים שזה מוביל, מנחה תהליכי פיתוח, אנשים יודעים איזה פיצ'רים לעשות, אנשים יודעים שהפיצ'רים יהיו יותר טובים הם יעשו את זה, לפעמים זה מראה את הדרך לשינוי כיוון בכל החברה. ומצד שני הם מאוד מתוסכלים, כי הם צריכים לעבוד עם אנשים נורא קשים, שלא מבינים, לא רוצים להבין, ומתנגדים ל-user experience ול-user experience research. עדיין, לא רק בישראל, גם בכל העולם, זו בעיה קשה. כשאני שואל אנשים שעושים research, מה הבעיה הכי גדולה שלכם במקום העבודה, זה בדרך כלל הבעיה הראשונה, ואם לא הראשונה, זה בין שלוש הבעיות העיקריות. בואו נראה כאן איך זה הולך. אלה כל מיני תירוצים למה לא לעשות research. אתן לכם קצת זמן. השאלה שלי היא כמה אנשים שמעו, קודם כל כמה אנשים פה יש להם UX בטייטל או דומה? אוקיי, מספיק. אז השאלה שלי היא כמה מהאנשים כאן שמעו לפחות 3 בשנה האחרונה, 3 תירוצים כאלה.
6, אוקיי. תשאירו את הידיים למעלה ותורידו אם זה קרה, אם זה קרה בחצי שנה האחרונה, 3 פעמים לפחות, אוקיי? בחודש האחרון, אוקיי? נשארות הרבה ידיים למעלה, בשבוע האחרון. 6, היום, מהבוקר. אוקיי. אף פעם אני לא מגיע לאפס. אז זו בעיה, שהיא קיימת, היא קורית, והיא לא מומצאת. אנשים מאוד מאוד סקספטיים. טוב, אני אפסיק לשתות סיבות מובנות, אבל אני נותן לך כן... לא, אני לא. מה שאני אעשה היום, אני בחרתי מתוך אין סוף סיפורים שקרו לי, ואני מספר רק על דברים שקרו לי, אני לא מספר על דברים ששמעתי. מתוך אין סוף דברים שקרו לי, מקרים כאלה של התקלויות עם באנגלית קוראים להם סטייקהולדרס, בעלי עניין, הלקוחות שלנו, לא משנה אם הם פנימיים או חיצוניים. אבל בחרתי 8 סיפורים שנעבור עליהם ועל מה למדתי מהם. מה, כבר סיימת? אז מספר 1, אז ככה, הסיפור הולך ככה. הצטרפתי לקבוצה חדשה, שכבר גמר, הצטרפתי לקבוצה חדשה, ובאותה תקופה עשיתי פחות או יותר רק usability testing, אבל התחלתי לשלב איסוף נתונים כמותי בזמן ה-usability testing, ותמכתי את הממצאים האיכותניים בגרפים, במספרים וכל מיני כאלה. ולא הייתי מי יודע מה חזק בזה, והיה תמיד שהצגתי, יש עושים מחקר ואז יש את הפרזנטציה לפני כל הקבוצה, תמיד היה איזה מתכנת אחד, שתמיד היה דוקר אותי בדיוק בנקודות שלא הייתי בטוח בהן, ומתקיף אותי שאני עושה אובר דרמטיזציה של התוצאות וכל מיני כאלה, וזה נורא עצבן אותי. זה עצבן אותי א' כי הוא צדק, כי הוא עושה את זה מול כולם. וכמו בן אדם בוגר ואחראי, פשוט הצלחתי לדבר איתו, ואני חושב שבערך איזה 2-3 לא רציתי לעבוד איתו ועם הצוות שלו, היה ממש צוות. ובחודשיים-3 האלה היה לי קצת לחשוב על ההתנהגות הבוגרת שלי, והחלטתי לנסות משהו אחר. היי פטריק. החלטתי לנסות משהו אחר, ובפעם הבאה שהיה לי תוצאות של מחקר כזה, כשתמכתי אותם עם גרפים כאלה ומספרים, אז שאלתי אותו אם הוא רוצה שאני אעשה לו פרזנטציה פרטית, 1 על 1, רק לא, הוא יהיה הראשון שיראה את התוצאות, והוא יוכל, ואני אשמח אם הוא ייתן לי פידבק על הפרזנטציה שלי. והוא אמר, כן, מה אכפת לי, אני אראה ראשון, אני אדע ראשון, בסדר. אז ישבנו בחדר אחד, שעה עשיתי לו פרזנטציה פרטית, והוא כמובן המשיך לתקוף אותי, כי זה היה הטבע שלו, והוא כמובן צדק, אבל הפעם לא נעלבתי, כי ידעתי שזה מה שהולך להיות, ורציתי שזה מה שיהיה. וכולנו הרווחנו, למה? כי הוא הוציא את מה שיש לו להוציא, אני קיבלתי את הפידבק, ואז תיקנתי את זה לפני הפרזנטציה מול שאר הקבוצה. הוא יצא לו לראות ראשון את התוצאות, ואני ניטרלתי את כל הוויכוח, כי בזמן שהייתה את הפרזנטציה לכל הקבוצה, אז או שישב בשקט וקרא אימייל, לא יודע מה, כי זה כבר משעמם אותו, או שהוא פשוט לא הגיע. אז הבעיה נפתרה. עכשיו, רציתי יותר מזה, חשבתי שהוא מתחיל להבין קצת יותר מה אני עושה, והזמנתי אותו, היה איזה מחקר מאוד גדול שהתרחש בחו"ל, וקבוצה גדולה של אנשים נסעו לשם, אז שאלתי אותו אם הוא רוצה להצטרף אלינו. וזה היה באמת משהו נורא גדול, שהתכוננו אליו הרבה חודשים, ובאחת הישיבות שהתכוננו, פתאום התעורר אליי, אמר לי, וואו, לא ידעתי שריסרצ' זה
יכול להיות כל כך הרבה תכנון, וכל כך הרבה פרטים, וכל כך רציני, חשבתי שזה סתם כזה. ואז ידעתי שזה באמת, עכשיו קניתי מישהו. אז זה היה האיש שעשה לי פוק, ומה שלמדתי מכל זה, זה שהדבר הכי חשוב, אנחנו אנשי UX, אנחנו נורא חזקים לפתח אמפתיה כלפי המשתמשים שלנו. ואת אותה אמפתיה אנחנו נורא חלשים בלפתח כלפי האנשים שאנחנו עובדים איתם. אז אם אנחנו ננסה רגע לשים את עצמנו בעמדה שלהם, באנגלית אומרים walk a mile in my shoes, ננסה רגע לשבת בכיסא שלהם או ללבוש את הכובע שלהם, איך שלא אומרים בעברית, אז אנחנו נצליח לשכנע אותם יותר שמה שאנחנו עושים זה חשוב ומועיל. זה סיפור מספר 1. שתיים. ועדיין, יש אנשים שלא יעזור כלום. יש אנשים שהם תוקפניים כלפי, זה לא אישי, הם תוקפניים כלפי מה שאתה עושה. הם חושבים שזה נורא חמוד, אבל תזוז להם מהפריים. ותפסיק לעכב אותם ואת כל הקבוצה, ותפסיק עם השטויות שלך של יוזרים וכל השטויות. אז אני רוצה להסביר את זה, אני הייתי 7 שנים בצבא בעברי, וזה... האמריקאים נורא קל להם להתחבר למפה של ארצות הברית, אבל אני מספר להם על מלחמה דמיונית בין ארצות הברית וקנדה, שלצבא האמריקאי, התוקף, יש 3 דיוויזיות, בעברית זה כל כך יותר קל הפעם, יש 3 דיוויזיות, והדיוויזיה המזרחית היא מצליחה בהתקפה שלה, והיא מתקדמת ושולטת בהרבה שטח, והדיוויזיה המערבית נתקעת, הצבא הקנדי שם מאוד חזק, והוא שם אותם והם לא מצליחים. ויש דיוויזיה שלישית שהיא דיוויזיית העתודה. עכשיו, הגנרל שמנהל את המערכה רוצה להפעיל את העתודה ולשלוח אותה או למזרח או למערב. והשאלה היא, לאן הוא צריך לשלוח את העתודה? מהי תורת המלחמה? לפי הספר, מה הוא צריך לעשות? יש פה מישהו שהיה קצין קרבי? בכיר. לא, מצוין. כמה אנשים חושבים שהוא צריך לשלוח את העתודה למערב? שירים את היד. חייבים לבחור, זה מערב, אלה שתקועים. חייבים לבחור, אין לו לבחור. למערב. 5, 6, 7 אנשים. כמה חושבים שהוא צריך לשלוח למזרח? אמרתי שחייבים לבחור, יש מהסיסים פה. 15 איש. יש עוד אופציה. מה? שיפרמו באמצע. באמצע? לא. שגם. אין בהם. יצירתיות במלחמה, זה לא? שיביאו יועץ. שיביאו יועץ. בקיצור, לפי, אפשר גם אחורה, בדיוק. אז לפי תורת המלחמה, ה-15 מכם שבחרו בחוף המזרחי צודקים, ואכן צריך לשלוח את דיוויזיית העתודה לאן שיותר מצליחים, לא לאן שתקועים. למה? כי אם אנחנו נשלח את הדיוויזיה העתודה לאן שתקועים, רוב הסיכויים שתהיה תקיעה עוד יותר גדולה, ואם אנחנו נשלח את הדיוויזיה לדיוויזיה המצליחה, אז יקרה משהו כזה, ותהיה הצלחה עוד יותר גדולה, ומשהו ישתנה בצבא הקנדי, והם יבינו שהם צריכים לעשות משהו אחרת הם מאבדים את קנדה, אז הם ישנו ממה שהם עושים, והשינוי יהיה מאוד גדול. ואז האמריקאים התוקפנים יצאו מנצחים. איך כל זה קשור למה שאנחנו מדברים? אז יש אנשים כאלה שכאילו, אם תתעסק איתם, אתה רק תתקע עוד יותר, וזה לא יעזור כלום. ויש אנשים שמבינים מה אתה עושה, וכשאתה עובד איתם יותר, אז המוצר שלהם מצליח עוד יותר. והאנשים האלה שלא מבינים, הם מסתכלים על האנשים שכן מבינים,
ובאיזשהו שלב נופל להם איזה אסימון והם מבינים שהם צריכים לשנות את דרכם, אז זה הקשר. אני לא עושה את זה הרבה, אבל אני חושב שמאז שהתחלתי לקרוא לעצמי איש UX, או מאז שעשיתי את זה, אז עשיתי את זה אולי פעמיים, שלוש. וכשאתה עוזב אותם, אני פשוט לא עובד עם, כאילו אני קולט שיש בן אדם קשה מאוד, אני פשוט לא מתווכח, אני פשוט לא עובד איתו יותר, אני עובד יותר עם אנשים שכן מבינים. וזה לוקח לפעמים שנה, עד שהבן אדם שלא מבין, פתאום מבין, והוא מבקש, הוא רואה הצלחה של אחרים, והוא מבקש כן לחזור, אני קורא לזה ל-research highway, כאילו הוא כן רוצה לעשות research, ואז אני כאילו לא קרא לו, דבר, אין שום בעיה, וממשיכים. אז אנחנו לפעמים, כשיצאתי בישראל ועברתי לארצות הברית, אז מיד הלכתי ללימודים, ובאוניברסיטה זה הכל, באוניברסיטה האמריקאית, רוצה לא מלמד את הספר, מדברים. אז אני כל הזמן הייתי נורא שלילי כזה, ולהיכנס בהם, ולהילחם איתם, ולהסביר להם כמה זה חשוב, וכל מיני, כל התסכולים של צ'ק פוינט הוצאתי עליהם. אז יש הרבה, כן. אז והיום אני יודע שזה לא עובד, אם אנחנו קצת נפתח את העיניים מסביב, אנחנו נראה שלא הכל שחור, ויש אנשים שכן מבינים, ויש אנשים שכן משתנים, אז צריך לפתוח את העיניים ולהסתכל, לשנות את הגישה, ולהבין ששינויים קורים. אז זה היה סיפור מספר 2. זה היה UX Drinking Game, זה פטריק, הוא עושה את זה. סיפור מספר 3. אז פטריק הוא המציא את ה-UX Drinking Game, והוא בחשבון טוויטר שהוא זה. כל פעם מפרסם עוד כאלה, שהם כולם מניסיון מר כנראה, וזה מאוד מצחיקים. אז הדירקטור שכל הזמן בעט אותי החוצה, אז שוב, סיפור אמיתי. הצטרפתי שוב לקבוצה חדשה, שלא עבדתי איתם קודם, וכמנהגי אני מצטרף לישיבות של המפתחים. אני לא מבין כלום מה שהם מדברים, עדיין, אני שם כי אני רוצה לראות מי יותר חזק ומי יותר חלש, אני רוצה אולי בכל זאת להבין כל מיני דברים שיגרמו לי לדעת איזה ריסרצ' הם צריכים, אני רוצה שהם יתרגלו לפרצוף שלי ושיבינו שיש להם משהו, שאלה או בקשה שקשורה בריסרצ' אז זה אני שמדברים איתו, בגלל זה אני שם, אני באמת לא מבין כלום מה שהם מדברים. אז הצטרפתי, ויש כאלה כמה ישיבות, והדירקטור שהוא תמיד נמצא בכל הישיבות האלה, מנהל כזה, מנהל R&D, באופן קבוע, 3 דקות אחרי שמתחילה כל ישיבה, מסתובב אליי, אומר לי, תומר, זה לא בשבילך, תצא החוצה. ככה, תענה. עכשיו אני לא, את כל מה שאמרתי לכם, למה אני הולך לישיבות האלה, דיברתי איתו מראש, זאת אומרת, זה היה, כאילו, הסברתי לו, אני הולך להיכנס לישיבות האלה, מהסיבות האלה, לא, הכל גלוי ופתוח. ועדיין, כל ישיבה, אותו סיפור, אתה אומר, זה לא בשבילך, זה החוצה. ואני אומר, לא, זה בסדר, הוא אומר, לא. אז לא נעים, אז יצאתי, וסתם זה נורא הרגיס אותי. הוא היה בכיר מאוד, אבל החלטתי שאני שוב מתנהג כמו שצריך להתנהג, ופשוט באתי אליו, והעמדתי לו ככה בפנים באיזה יום. ואמרתי לו, תגיד, למה אתה מעיף אותי כל פעם מהישיבות? אז הוא עונה לי, והתשובה נורא הפתיעה אותי. כי הוא גם היה בן אדם נחמד, הוא לא היה מין, כאילו איזה... יש אנשים שאתה רואה עליהם שהם רעים עוד לפני שהם פותחים את הפה. והוא לא היה כזה. ובגלל זה עוד יותר הייתי מופתע. אז שאלתי אותו, והוא אמר לי, אתה, כאילו, אני חושב שאתה פשוט, זה בזבוז זמן בשבילך, ואני רוצה שיהיה לך יותר זמן להתעסק עם הדברים שלך, ושבטח אנחנו משעממים אותך נורא.
אמרתי לו, זה בגלל זה? אמרו לי, כן. אז אמרתי לו, אוקיי. אז הסברתי לו עוד פעם, והוא אמר לי, בסדר, כנראה שפשוט בפעם שעברה הוא לא הקשיב לי בכלל, הוא היה עסוק במשהו אחר. וזהו, מאז נכנסתי והכל היה בסדר. עכשיו, לא תמיד זה ככה. ולפעמים אנחנו עובדים בארגונים מאוד מאוד לא בוגרים. אז, ואני אומר אנחנו, אז שוב, אני מסתכל על הספר שלי והנושא שמעניין אותי, מה שאני עושה בחיים, זה user experience research, לא דווקא design, דיזיינר מאוד חלש. אז חשבתי לעצמי, איך אני יכול לעזור לאנשים להחליט מתי להילחם ומתי לברוח. בחברות עם רמות בגרות שונות לגבי user experience research. אז עשיתי את זה, ואני אסביר מה זה. אז בחברה יכול להיות נתחיל מהקל. בחברה יכול להיות שיהיו בה אנשי user experience research או לא, זה ציר ה-Y, וביין, נעזרתי ברוני הפנר, כי אני חלש מאוד פה בתרגום, אז הוא עזר לי ואמר שביין זה מחויבות. אז האם יש מחויבות כלפי user experience research בחברה? התשובה היא, לצורך המודל המופצח הזה, או כן או לא. ואז נוצרים 4 רבעים, ובואו נתחיל לדבר על כל אחד מהם, מה קורה שם ומה צריך לעשות, לברוח או להילחם. אז נתחיל מהפשוטים יותר והמשעממים יותר ונעבור למעניינים יותר. אז בחברה בוגרת, שיש אנשי user experience research ויש מחויבות, אמרנו, למה שהם עושים, אז אין שום בעיה, לא צריך לא לברוח ולא להילחם, הכל בסדר, הכל ורוד, שעמם, נעבור הלאה. חברה שמתקרבת לבגרות, מבינה שזה חשוב, שצריך לעשות את זה, אבל אין לה אנשי UX research, אז אין מי שיעשה. אז לפעמים הם ad hoc שוכרים איזה יועץ, או כשהם חושבים שהם צריכים, או שאולי הם בדיוק מקימים קבוצה. אז שוב, לברוח או להילחם, אין מה לברוח או להילחם. אם אתה עובד בחברה כזאת ובתפקיד אחר, אז אולי אתה יכול להשתחרר למחלקה חדשה כזאת, כי זה לא רלוונטי לברוח או להילחם. עכשיו החברות היותר מעניינות. לדעתי החברה הכי קשה שרובנו עובדים בחברות כאלה בצורה כזאת או אחרת, למי שעובד בחברה ולא בחברת ייעוץ, אז חברה שיש בה אנשי user experience research, אבל אף אחד לא מאמין בזה. בוא נראה עכשיו כמה אמיצים יש פה. כמה אנשים עובדים בחברה כזאת? 3 אמיצים, אוקיי? תומר, אתה יכול הגדרה קטנה. למה אתה קורא user experience research? כן. דיזיין, אני חושב שכולנו מבינים, research. אוקיי. research זה כל פעולה שאתה עושה לפני, תוך כדי ואחרי הפיתוח עם יוזרים, כדי לקבל תובנות מהם על מה הם יודעים, מה הם מסוגלים לעשות, מה הם מבינים, מה הם צריכים. זה יכול להיות פנים אל פנים, זה יכול להיות דרך ניתוח השימוש שלהם, ויש, לא אפרט, אבל יש 10 שיטות שהמפורסמות יותר זה טסטינג ומחקרי שטח, יש המון. מה זה? מפת חום. מפת חום, כן, מעקב תנועות עיניים, וכולי וכולי. יש, לא חסר. אז לזה אני מתכוון שאני אומר בקיצור, מה עושים כאן? אז בורחים או נלחמים, אז אני אומר שאנחנו, נראה לי שכולנו, אנשי UX, אנחנו מאוד אוהבים להיות סוכנים של שינוי. זה רש, איך אומרים, אני לא יודע, רש נורא גדול להצליח, לא, ריגוש נורא גדול להצליח, לשנות ולגרום לאנשים להשתנות, אבל בינינו כמה זה קורה, זה כמעט ולא קורה. אז אני אומר, להילחם עד גבול מסוים ואז לברוח. עכשיו, גם להילחם וגם לברוח, אני לא מתכוון במשמעות הקיצונית שלהם של להילחם וללכת מכות, או לצרוח או לטרוק דלתות, ולברוח לא אומר בהכרח להתפטר. יש אפשרות בחברה לא לעבוד עם אנשים, או לעבוד פחות עם אנשים, או בכלל לשנות את כל הגישה. אני לא הבאתי כאן סרטים, אבל אני מראיין הרבה מאוד אנשים בווידאו, אז נגיד, ראיינתי מומחה למשא ומתן, אז הוא מלמד איך אתה יכול להילחם עם אנשים בלי שהם יודעים שאתה נלחם בהם בכלל.
אז בדרכים כאלה, וגם לברוח יש דרכים. אז פשוט לא לעבוד עם אנשים כאלה, לעבוד עם אנשים אחרים. אז זה לא בהכרח אומר להתפטר או להמליץ. בוא נעבור לסיפור הבא. היו לך 3 הצעות איך לא לעבוד עם אנשים. ואם אני מחבר את כל ההצעות שלך, לא נשאר לי עם מי לעבוד. שם. אוקיי. האמת היא שכאן קצת ריביתי, אין לי ממש סיפור, אבל נדבר בכל זאת על שיתוף פעולה עם אנשים. אז כששואלים אותי, אוקיי, נגיד שאני רוצה לשכנע אנשים כן להיות מעורבים ומחויבים לתהליך של user experience research. כלומר שהם ירצו לעשות research, יבקשו research, וכאשר research מסתיים ויש תוצאות ומסקנות, שהם באמת יישמו את התוצאות ולא יעשו מה שנראה להם נכון, אלא יעשו מה שה-research מראה. אז אומרים, אוקיי, צריך לשתף איתם פעולה ולערב אותם בתהליך. אז נשאלת השאלה, מתי לערב אותם בתהליך? אז התשובה שלי היא, תמיד זה זמן טוב לערב אנשים בתהליך של research, וגם לזה הכנתי איזה מודל. האם יש פה אוהדי ליברפול? אוקיי. אז אוהדי ליברפול, תכף אנחנו נעשה לכם איזה חידה. אז זה התרשים שעוזר לי להסביר למה אני מתכוון. אלה שלבים טיפוסיים של מחקר חוויית משתמש. בהתחלה מתכננים אותו, אחרי זה מגייסים משתתפים, אחרי זה עושים אותו, אחרי זה מנתחים את התוצאות, אחרי זה מדווחים עליהם, ואחר כך מנסים לוודא שמישהו עושה איתם משהו. זאת רמת ההצלחה וביין, במעורבות ומחויבות של בעלי העניין לריסרצ'. כלומר, שוב, שהם רוצים לעשות ריסרצ' ומוכנים ליישם את התוצאות שלו. כשאתה הוא אדום, זה אומר שאני לא משתף איתם פעולה בשלב הזה, וכשאתה הוא ירוק, זה אומר שאני כן משתף איתם פעולה בשלב הזה. אז לדוגמה, אם אני רוצה להיכשל לחלוטין בהשגת מעורבות ומחויבות של בעלי העניין, אני לא צריך לספר להם בכלל שאני עושה ריסרצ', פשוט לעשות אותו ולשמור את הכל לעצמי וליהנות מאוד מהעניין הזה. אם אני רוצה תוצאות לא משהו, שוב, המעורבות ומחויבות שלהם, לא לספר להם על הריסרצ' עד שיש ריפורט. לתת להם את הדוח, הנה עשיתי ריסרצ' ועכשיו להציג להם שיישמו את התוצאות, כנראה שזה לא ממש יצליח. ככה, אבל יותר טוב לערב אותם בתכנון, זאת אומרת שהם יהיו שותפים לתכנון, ואז להיעלם לחודש, לעשות את הריסרצ' ואז להביא להם דוח. גם לא יעבוד כל כך טוב. נשתפר במצב אם אנחנו נערב אותם, נספר להם על הריסרצ', נערב אותם בתכנון, אבל מיד אחרי הביצוע נשתף אותם בניתוח התוצאות, וכן הלאה וכן הלאה, זה רק דוגמה, אבל שוב לטעמי, אם אנחנו משתפים אותם בכל השלבים, אז אנחנו נשיג מעורבות כזאת. אני רוצה לתת אולי 2 דוגמאות למה אני מתכוון, זה צבעים ועניינים. גיוס משתתפים, ותכנון אפילו. אז יש לי חבר בגוגל שהוא גם ריסרצ'ר במאונטן ויו, והוא תכנן את המחקר שלו ככה די לבד, והוא החליט מה המאפיינים של היוזרים שצריכים להשתתף במחקר. ואז גייסו את כל היוזרים, והתחיל המחקר, והפרודקט מנג'ר יושב בחדר השני ומסתכל, ואנחנו תמיד מתכתבים בינינו תוך כדי, אם יש להם שאלות או בקשות, אז אנחנו מתכתבים בינינו, הריסרצ'ר והקבוצה שמסתכלת. אז הוא כותב לו, הפרודקט מנג'ר כותב לריסרצ'ר שהיוזרים מטומטמים. זו חבורה של מטומטמים שהם טיפשים, ובגלל זה הם לא מצליחים כלום. אף אחד לא הצליח שום דבר, לא הצליחו לעשות שום דבר עם המוצר. אז הריסרצ'ר אז הבין שיש לו בעיה, כי להערכתו הם לא היו מטומטמים, פשוט המוצר היה גרוע. ומה שהוא עשה, הוא סיים את הסשן הזה עם היוזר הנוכחי, והפסיק, עצר הכל, ועשה את מה שהוא לא עשה קודם. דיבר עם הפרודקט מנג'ר, אוקיי, מה זה אנשים לא מטומטמים? הפרודקט מנג'ר אמר, אנחנו צריכים אנשים חכמים שישתתפו במחקר הזה.
והוא אמר, אין שום בעיה, הריסרצ'ר, אנחנו נביא לך אנשים חכמים, בוא נדבר על איפה אנחנו מוצאים אנשים חכמים ואיך. אז זה במאונטן ויו, אז הם אמרו, הם סיכמו שסטודנטים לתואר שני במנהל עסקים בסטנפורד, הם חכמים, והם פשוט יביאו כאלה, ואז הם ילמדו על השימוש במוצר. אני לא צריך לספר לכם את ההמשך בו, הם הביאו את היוזרים האלה החכמים, וכמובן שגם הם נכשלו בהכל, אבל זה רק מראה שהוא היה חייב לעשות את זה לפני שבכלל התחילו לגייס את המשתתפים במחקר, כי לא יעזור כלום. הכל צריך להיות בהסכמה ובמעורבות של מי שמבקש את המחקר הזה. לא היו מציעים את זה, לא היו מציעים את אותם תלמידי תואר שני בסטנפורד, אם לא היו רואים את הראשונים נכשלים. איך מראש היו? זה לא משנה מה היה מראש, זה משנה שהייתה צריכה להיות הסכמה. זאת אומרת, הפרודקט מנג'ר היה צריך להיות שלם עם האנשים שמביאים. הוא פשוט, אולי הוא היה שלם ואולי לא, אם הוא היה יודע, אבל הוא לא ידע בכלל, אז זה אף אחד אין מושג מה היה קורה, כן. אני לא חושבת שזה עניין של פרודקט מנג'ר יהיה שלם עם האנשים שהזמינו. הוא אמור להיות מעורב בהתחלה, בהגדרות של היוזר פרופייל, כי כשאתה רוצה לבדוק משהו, אז אתה אמור לבדוק את זה על יוזרים שהם פוטנציאליים, אז אם יש להם את התובנה הזאת מראש, הם גם יבינו שזה לא עניין של להביא מישהו שבכלל לא אמור להיות אחר כך היוזר של המערכת שבודקים אותה. אז לפעמים יש את היוזרים הפוטנציאליים או הקיימים של המוצר, ויש הבדל לפעמים בין זה לבין מי שאנחנו רוצים להביא למחקר. זה לא בהכרח אותם אנשים, לפעמים הם מאוד מגוונים ואין לנו זמן, אנחנו בוחרים רק חלק מהם, ואנחנו מפעילים כל מיני שיקולים שאנחנו מביאים, בוחרים את מה מאפיין את מי שמגיע למחקר. לפעמים זה מתאים ליוזר פרופייל, אם נעשה או לא נעשה. אז לא נעים לי להגיד, אבל לעשות דיזיין על תוצאות שמבוססות על פידבק של אנשים שלא אמורים להיות אלה שהשתמשו אחר כך במוצר. כן אמורים, רק לא מייצגים את כולם. זה משהו אחר. כן, נגיד, אני אתן דוגמה יותר טובה. נגיד שהאנשים שמשתמשים במוצר הם אמריקאים וצרפתים. הצרפתים קצת קשה לנו להביא למחקר, אז יותר קל לנו, אמריקאים אנחנו יכולים להביא מחר בבוקר, אז אנחנו נביא רק אמריקאים ולא צרפתים. לזה אני מתכוון. זה לא אנשים שלא השתמשו, אבל זה יהיה חלק ממי שכן. אנחנו חוזרים לליברפול. כשאני אסיר את המכסה הזה, מה יהיה כתוב כאן? לא, ליברפול. לא. never walk alone. וזה המסר. אף פעם לא לעשות ריסרצ' לבד, זה לא יעבוד אף פעם. זה יצא כתב ארצות הברית? בטח. את השאלה, הם ידעו לענות? מה? אמריקאים. ליברפול. אתם לא שותים, אז לפחות תרימו יד. כמה אנשים שמעו את זה? אוקיי. מה עם אתרים ממשלתיים? מה איתם? Target audience is everyone. לא נכון, יש אנשים שלא משתמשים באינטרנט. או מחשב, זה לא נכון. ילדים. כן, אבל אין דבר כזה שלנו. גם גוגל, הקהל היד שלנו, לא כולם. כל שכבות הגיל מעל 18, בוא נגדיר את זה ככה. אתה לא יכול לצמצם. אבא שלי לא. אתה לא יכול לצמצם מכל שכבות הגיל שמשתמשים צורכים, אתה לא יכול לצמצם את זה. אל תגיד שאתה לא רואה שלך. זה לא כולם. הלאה. אוקיי, זה סיפור שאני נורא אוהב, כי הוא נורא מצחיק. הוא אמיתי כל מילה. אז והחברה כבר לא קיימת, אז אני כאילו חופשי. אני מנסה לראות אם יש אנשים שעבדו איתי בסימה הזאת. זה האחווה, לא נראה לי. אוקיי. אז ככה. בעצם אני אספר לכם קצת על איך התחלתי בכלל להיות user experience researcher, אז לא ידעתי מה אני רוצה מהחיים שלי ולא ידעתי מה לעשות. התחלתי לעבוד ב-Job Info בתור אינטרנט קופירייטר. הייתי קופירייטר מוסמך, ואינטרנט קופירייטר זה היום עורך תוכן. ואז כשעבדתי שם, נחשפתי למושג ויזביליטי, ואז התחלתי לקרוא על זה ספרים, וג'ייקוב ווילסון וכל מיני כאלה, ואמרתי, זהו, זה מה שאני רוצה לעשות.
ובג'וב אינפו אתה מאוד נחמד, אבל אתה לא ג'ייקוב דימסן, ולא לקחנו אותך בשביל לעשות את זה. אין פה אף אחד שעבד עם ג'ייקוב דימסן. מה? לא, מישהו מכיר את החברה שעבדתי, לא משנה. הסיפור הוא לא על ג'וב אינפו, לא משנה. בקיצור, אמרתי, לא רוצים, לא צריך. חזרתי, מצאתי חברה שחיפשה usability expert. ידעתי שאני לא expert, אבל שמחתי לראות שמחפשים usability expert, זה היה בשנת 2000. וג'וב אינפו הם נתנו לי לעשות את זה קצת, אבל עד גבול מסוים. אז באתי לרעיון עבודה, וראיין אותי המנכ"ל, אני נכנס לחדר, כולי רועד, כי אני באמת לא יודע הרבה על usability, אבל זה מה שרציתי לעשות. והוא סובב לי את המוניטור שלו, הוא אומר לי, זה ההום פייג' שלנו, דבר, ככה, לא שאלות, לא כלום, זה ההום פייג' שלנו, דבר. דיברתי, ואז אחרי, לא יודע, 13 שעה שדיברתי, הוא קרא ל-HR, הוא אמר, בגיל שהוא יעבוד פה, וזהו, התחלתי לעבוד, הייתי נורא שמח. לא נראה לי שזה קשור. אבל לא משנה. חודש אחרי שהתחלתי לעבוד כאן, גיליתי שתי עובדות נורא מטרידות. אפילו לא אחד, חוץ מהמנכ"ל, שעבד בחברה הזאת, היו שם 200 איש, 120 בארץ והשאר בניו יורק. אפילו לא אחד, חוץ מהמנכ"ל, ידע מה אני עושה שם ולמה. כלום, אף אחד לא יודע מה הסיפור. והעובדה המטרידה השנייה היא שהמנכ"ל הודיע שהוא זה. אז זה היה מטריד, אבל בסוף כאילו, אני לא אמשיך לספר, אבל בסוף זה נגמר טוב, הכל היה בסדר, החברים הכי טובים שלי זה משם. זה פחות או יותר איך שנראיתי אחרי חודש. מה בכל זאת עזר לי כן להסתדר שם אחרי שתי המכות האלה? נשמע בנאלי, אבל זה הישיבות שהלכתי אליהן, הישיבות שלא הלכתי אליהן, ומה שהוצאתי מהפה. אז ממש בקצרה, כדי להיות רלוונטי עם ריסרצ' אנחנו חייבים קודם כל להקשיב למה קורה סביבנו. מקרים מעטים מאוד קראו לי שבא אליי מישהו ואמר לי, אני רוצה ריסרצ' ובסוף זה מה שעשינו. כי א' זה כמעט ולא קורה, עד היום אגב, וב' תמיד זה ליזום, אתה צריך ליזום, וב' גם כשזה קורה, הם בדרך כלל מבקשים משהו שהוא לא נכון לבקש. מבקשים מתודולוגיה במקום להגיד מה הבעיה שלי, מבקשים משהו לא נכון. אז הדרך כן להבין מה הם צריכים היא פשוט להקשיב, ללכת לישיבות האלה, פשוט לשמוע מה הם מדברים, שירמוז על מה הם לא יודעים. כי הם לפעמים מתווכחים ביניהם, פרודקט מנג'רס מתווכחים ביניהם, ודיזיינרס רבים עם המתכנתים, והמתכנתים רבים בינם לבין עצמם, והכל שמחה גדולה. וכל זה, כולם מדברים, ואתה יכול להיות שם ולהקשיב ולדעת מה הם לא יודעים. ואז אתה שומע מה הם לא יודעים, ואתה פשוט אומר את זה. אולי אני אעשה משהו שיעזור לכם לענות על לפתור את הוויכוח הזה, לענות על השאלה הזאת, במקום להתווכח. אז זה דבר אחד, פשוט לשבת בישיבות ולהקשיב, ולשתול את הזרעים האלה מדי פעם. מצד שני צריך להיות יותר אקטיבי גם וליזום. לאותו דירקטור, פעם בחודש, הוא יודע שאנחנו מדברים חצי שעה על מה הוא צריך בריסרצ' שהוא צריך לחשוב, גם אם הוא מתחיל את זה ב3 דקות לתוך הישיבה, הוא צריך לחשוב מה הוא צריך, ואנחנו מדברים על איזה ריסרצ' הוא צריך, ואז הוא מבין שזה הולך לקרות. ישיבות שהייתי נמנע מהן, אגב עד היום אני נמנע מהן, זה ישיבות שלדעתי גם יש איזה טוויקינג או אחד עליהן, שיושבים 15 אנשים בחדר ומעבירים ביקורת על דיזיין. ואף אחד מהם לא דיזיין. אז ישיבות כאלה פשוט עושות לי כאב ראש נורא גדול, אז אני פשוט מעדיף לא ללכת. בגוגל יש לי רגע שאני לא חייבים להגיע לכל הישיבות, אז זה בסדר. עוד ישיבה שזה, אולי לא לקרוא לזה ישיבה, אבל ה-all hands כזה,
ישיבה שבה מתכנסת כל החברה או חצי חברה והמנכ"ל או הצ'רמן of the board עולה ואומר זה החזון שלנו לפיקס זמן הקרוב. מאוד נחמד, אבל אנחנו אנשים שאפתניים, אנחנו רק מקשיבים לזה ולא חלק מזה ולקבוע את זה, אז זה מאוחר מדי. כי ריסרצ' אני באמת מאמין שהם עושים ריסרצ' נכון, הוא יכול לעזור לקבוע חזון של חברה, לא משנה באיזה גודל. ואם אנחנו יושבים ככה ונשאלים על המשנה ומקשיבים למנכ"ל, אז הוא אומר מה החזון ולא היינו חלק מזה, אז זה מאוחר מדי, אז עדיף לא ללכת. חזון הזה אוקיי, הלאה, סיפור מספר 6. שוב, בא מהצבא. אז מי טס במטוס כזה פעם? או הטיס, סליחה, במטוס כזה פעם. אז הייתי בקורס טייס חודשיים, ככה התחלתי את הצבא, וטסתי במטוס כזה, זה היה נורא מצחיק. אני רוצה לספר על משהו שהיה קורה בטיסות האלה, שלמדתי ממנו ואני עושה אותו עד היום. אז הטייס החניך הרועד בן 17.5 יושב מקדימה, והמדריך יושב מאחוריו, וכשטסים, אז כל בזמנו זה היה כל בוקר, טסים איזה שעה, ובמשך 3 שבועות, תמיד מתי באמצע, אם אתה טס יותר מדי טוב, אז המדריך ממריא והמדריך נוחת, אבל 3 שניות לפני כל אחד כזה, אז אתה שולט, 3 שניות לפני המראה אתה מקבל שליטה, ו3 שניות לפני הנחיתה אתה מקבל שליטה. ומה שקורה בטיסה, אתה צריך להדגים את היכולות המופלאות שלך, כמה אתה טייס טוב, כמה למדת טוב, אתה לומד כל מיני דברים, נניח אתה צריך לעשות פנייה ימינה או פנייה ימינה תוך כדי המחה, אז יש סדר פעולות כזה שלמדת מהבדח בעל פה ואתה מדקלם אותו, אתה אומר את הסדר פעולות ועושה את הדברים. אני עושה יותר טוב ומי פחות טוב, אבל זה בערך מה שקורה בטיסות האלה. מדי פעם המדריך ככה מבטל אותך, מסובב קצת המטוס, ושואל אותך מה זה היישוב הזה, מה היישוב הזה, כדי לראות שאתה יודע לנווט ולמדת את המפה טוב, וזה פחות או יותר הסיפור. אני כמובן הייתי לראות טיפול במטוס, ובאמת אחרי 10 טיסות כבר לא מצאנו, החליטו שאני באמת ברמה גבוהה מדי בשביל להשתים פורס טייס, ועברתי לתותחנים, אבל היה איזה משהו שעשינו בטיסה. אם עשית טעות, נגיד, סתם אני אתן דוגמה קצ'ית, פתאום הוא אומר לך לפנות ימינה, לעשות פנייה ימינה, ועשית פנייה שמאלה. נגיד שזו הטעות, אז היית צריך להגיד מה הטעות שלך בכל רם. המדריך תמיד קרא לזה, אני חושב, לצבוע את הטעות. והטריק היה שלמטה, אחרי שאתה נוחת ועושה ניתוח של מה קרה, תחקיר, בדיוק, זה אפילו באנגלית הזכרתי, אז אתה צריך, בדיוק, ואתה צריך, אתה אמור לזכור מה היו הטעויות שלך, כי מן הסתם אתה לא מנהל בשיטה, תוך כדי טיסה, אז אתה צריך לזכור מה היו הטעויות שלך, כי אמרת אותם בכל עולם. זה היה הטריק. אז האמריקאים לא מאמינים, חושבים שאני עובד עליהם, אז זה שאני באובר מוטיבציה לובש את הסרבל תוך כדי לימוד המפה. אז מה שאני עושה היום, זה קודם כל מזמין את בעלי העניין, להסתכל, לראות, מזמין אותם להיות מאחוריי במושב, אני מזמין אותם לראות את המחקר. ואני אפילו, שוב, זה בגלל שאני עובד בגוגל ויש לנו את הלגיטימציה, אם הם לא באים, לא יהיה מחקר. אם הם לא מתחייבים שהם באים, לא יהיה מחקר, אני לא עושה את זה. אם אני לבד, זה לא יקרה. ומה שאני עושה, תוך כדי אני משתמש אז נגיד, שוב, אני אלך לדוגמה הכי בנאלית ליוזרים טסטינג, אבל זה יכול להיות גם במחקר שטח שהולכים ליוזר הביתה, אז תמיד מצטרף אליי, 1 או 2, איזה מהנדס או 2 או פרודקט מנג'ר. אז אני משתמש בשפת גוף לפעמים, כדי להראות להם, לצבוע את מה שקורה, כדי להראות להם עכשיו, מה שהוא אמר או מה שהוא עשה, היוזר, זה בדיוק עונה לנו על השאלות שרצינו לענות, על השאלה שהייתה לך.
אז אני לא יכול להגיד את זה, כי היוזר לידי, אז אני משתמש בשפת גוף, קורץ למצלמה, מסתובב, לא יודע, אני עושה כל מיני דברים, כמובן מאחורי הגב של היוזר, ומסב את תשומת ליבם לזה שקרה משהו. כי אני יודע לראות את הדברים האלה, אבל אנשים שרואים ריסרצ' פעם ראשונה, או לא רואים הרבה, הם יודעים מכם שעשה ריסרצ' שיכול לדעת שלפעמים 2 שניות מצמוץ שלך ואתה מפסיד את החלק הכי חשוב בכל השעה שאתה מדבר עם זה. והם לא יודעים לשים את הדברים האלה, אז אני שם כדי לעזור, לצבוע את הדברים האלה ולראות, להראות להם שעכשיו קרה משהו חשוב. אז אני עושה את זה בשפת גוף, אני עושה את זה בשפה כתובה, אני לוקח פוסט-איט נוט ומסובב אליהם לפעמים למראה החד-כיוונית, ואני חלום. וגם אחרי או בין יוזרים, אני הולך לחדר השני, או שאם זה מחקר שטח, אנחנו יושבים אפילו ברחוב, על איזה ספסל או לא יודע איפה, ואני אומר להם, כמו מפגר, אלה הדברים החשובים שקרו, כי הרבה אנשים ששוב, הם לא מנסים להסתכל על מחקרים כאלה, מה שהם זוכרים זה את האנקדוטות. הדברים כאילו שהם נחמדים, אבל זה הדברים ברוב המקרים אין ביניהם ובין השאלות שרצינו לענות עליהן שום קשר. אז אני שם כדי להראות, אוקיי, קרה פה 1, 2, 3, וזה עונה על השאלות האלה שהיו לך, תזכור את זה. אז ככה אני צובע את הניסיון של הצופים במחקרים. כמה אנשים זה קרה להם? אוקיי. סיפור מספר 7. אני לא סובל לכתוב דוחות, אני צריך לכתוב, טוב, אני יודע שכל מי שכתב ספר זה לא נשמע טוב, אבל אני שונא לכתוב, זה עולה לי בדם, אני אחרי מחקר, אני צריך 3 ימים, לא יודע, ללכת לעזור במטבח לבשל, אני לא מסוגל לעשות שום דבר שקשור למחקר, זה כואב לי פיזית בגוף שאני צריך לכתוב דוח, ואני באמת, באמת, באמת מאמין שאין בן אדם אחד בעולם הזה שקם בבוקר ואומר לעצמו, אני הולך היום לקרוא דוח, איזה כיף לי. זה לא קורה. אז בטח מי שצריך לכתוב את הדוחות האלה. אז אני יודע איך אני נראה כשאני צריך לכתוב דוח, אז אני פשוט מוצא את כל הדרכים הכי יצירתיות כדי לא לכתוב דוח. ואומרים לי, כן, אבל מה קורה כשהמנהל שואל, איפה הדוח על הדדתה, או כשאתה תעזור ויבוא מישהו אחריך, מה הוא יקרא, מה הוא ידע, ומאלה הם עושים שהם רוצים וחושבים שכל מה שמי שעשה לשמיים הוא לא שווה כלום, אז זה לא משנה. במנהל, אני כבר למדתי להיות אמריקאי, אני אומר לו מה אתה רוצה לדעת, ואני מנהל שיחה במקום לשלוח דוח ומעביר את הזמן עד שהוא שוכח. ובכל זאת, יש דרכים אחרות לכתוב דוחות או לדווח על התוצאות. אז אני רוצה לספר לכם על משהו שעשינו באחת הקבוצות בגוגל, ומותר לי להראות את התמונה הזאת, כי היא כבר מפורסמת בספר, אז אין שום בעיה. אז זה בניו יורק, זה אני וזה ג'ון שעבד איתי על המחקר הזה. עשינו מחקר נורא גדול, יחסית, מחקר שטח, 20 משתתפים מכל ארצות הברית שהלכנו אליהם למשרד, המוצר הוא לא משנה כרגע, סתרתי אותו, אז הלכנו אליהם הביתה, למשרד, והסתכלנו עליהם עובדים ואספנו המון אינפורמציה. הקפדנו שזה מנהל המוצר, וזה ראש צוות הפיתוח. הקפדנו שהם, אנחנו קראנו לעצמנו research team, וה-research team היה שנינו, ה-researcher ושניהם. כל מה שעשינו, עשינו ביחד. הם היו חלק מהצוות החוקרים. עכשיו, ג'ון ואני ידענו מראש, כי עשינו את זה כבר כמה פעמים בחיים, אנחנו ידענו מראש שאם נכתוב דוח, הוא יהיה איזה 200 עמודים. וידענו ש3 אנשים יקראו אותו, כולל שנינו. אז אמרנו, אנחנו לא כותבים דוח, ובמקום זה גייסנו מעצב גרפי שהוא, דיזיינר, אקשן דיזיינר שהוא גם חזק בעיצוב ויזואלי, והכנו אותו מראש, אמרנו לו, יגיע הרגע שאנחנו ניפול עליך ואנחנו נרצה 7 פוסטרים די מהר. אתה יכול לעזור לנו? הוא אמר, כן, דבר. וזה מה שהיה. סגרנו חדר ליום, הזמנו חדר ישיבות ליום שלם,
הוא עשה לנו את הפוסטרים האלה עם התוצאות, לקח לנו יומיים לנתח את התוצאות, ניתוח חישובי, זה לא הכל, זה לא הסוף, אבל את הדברים העיקריים הצלחנו לנתח ביומיים. עשינו לאyout כזה של פוסטרים, מה אנחנו רוצים על הפוסטרים, כששני פוסטרים בכלל היו הסבר על מה עשינו, ולמה, וכל מיני כאלה, ועל הטכניקה, על field study, איך עושים ומה עושים, כי אף אחד כמובן לא ידע ולא היה אכפת לו בכלל מה אנחנו עושים. ושאר הפוסטרים היו פשוט תוצאות של הניתוח שלנו. אז כאן אתם רואים, נדמה לי, זה פוסטר שיש בו ציטוטים מעניינים של יוזרים. כאן אני באמת שלא זוכר איפה מה היה, אבל היו 7 פוסטרים ששמנו אותם מסביב על הקירות, עם חיצים, ו-self-guided כזה, אתה נכנס ועובר לבד ומסתכל. אנחנו היינו שם. פה על השולחן שמנו את כל הארטיפקט, אין לי מושג איך אומרים בעברית. מבצעים. לא, מבצעים זה פיינדינגס. מוצגים, אוקיי. לא מוצגים, מוצגים. דברים שאספנו מהם שקשורים נגיד, סתם, זה לא קרה, אבל אם מישהו כותב על פתק משהו לכאורה צריך לעשות באפליקציה שהוא אמור להשתמש בה, זה היה מוצג שלקחנו ברשות כמובן. אז שמנו את כל הדברים האלה כאן, שלט, ראיות, בדיוק, ארטיפקט, שמנו מחשבים עם אוזניות עם קטעים מהסרטוני הווידאו שצילמנו, ערכנו אותם ושמנו כאן, אנשים ישבו והסתכלו, וזהו, ככה יום שלם עשינו פרומושן נורא חזק על הדבר הזה, תלינו שלטים בכל המשרד, במעליות, בשירותים, כל גוגל הייתה מלאה בשלטים האלה. ולחצנו על אנשים פיזית להגיע, ביקשנו מהחברים שלנו user experience שיבואו כדי שיראה מלא בהתחלה, וזהו, אנשים ככה עברו ועצרו והסתכלו, 150 איש ביום הזה הגיעו, ונשארו שם. בתור, כאילו, באמת הערכנו ששלושה אנשים, כולל אנחנו, יקראו את הדוח, זה היה מאוד שמחנו. זה היה בערך לפני 3 ומשהו שנים, ואז זה תפס כמו אש בגוגל, והיום יש, אנחנו קראנו לזה, גם אמרנו, צריך איזה שם מפוצץ, קראנו לזה Research Expo, ומאז יש אקספוס בכל גוגל, כל אנשי ה-User Experience, כולל דיזיינרס, עושים Design Expo, הם לוקחים את העיצובים שלהם ומדפיסים אותם על כל הקיר בערך, כמו תחזית מזג אוויר כזה, הכל כזה גדול, ומבקשים פידבק מאנשים על ה... קיצור, כל גוגל מלאה פוסטרים ואירועים כאלה קורים, ומאות אנשים מגיעים אליהם. זה אינפוגרפי, זה דברים... אתה יודע, זה אפילו לא אינפוגרפי כזה, זה... לא, היום, זה המצב של היום. כן. וזהו, מה שחשוב זה שאנחנו היינו שם איתם בחדר, ולמי שהייתה שאלה או רצה להתווכח על מה שהוא רואה, אז התווכחנו איתו שם. וצילמנו את זה, גם שמנו מצלמת וידאו בחדר, וצילמנו את כל היום הזה, וגם ערכנו אותו בסוף, והיה עוד תוספת וידאו כזאת ליום הזה. עכשיו, לא כתבנו שום דוח, הדבר היחידי שעשינו, הדבר הנוסף שעשינו זה באמצע היום, מכיוון שבגוגל עובדים מאוד מבוזר, אז יש משרדים אחרים שגם רצו לראות את זה, אז לזה אפשר לעשות 2 דברים. עשינו באמצע היום קאט, העפנו את כולם מהחדר, ויש לנו מצלמות וידאו קונפרנס, פשוט ניתקנו את המצלמה מהמקום, ועם החוט הראינו להם את כל הפוסטרים ככה לכל האנשים במשרדים אחרים, עשינו כזה, הסברנו, זה. העלינו אתר פנימי בבוקר עם כל החומרים שהצגנו שם, כל הפריסות של הפוסטרים, ובאקספוז אחרים שעשיתי, זאת הייתה הראשונה, עשינו אקספו מטייל, אז עשיתי אותו בניו יורק קודם, ואחרי זה במאונטן ויו, ואחרי זה גם פה בתל אביב הבאתי את זה, ואנשים נחשפו לזה מבלי לקרוא דוח. אז באים לחצי שעה, יש כאלה שנדלקים על כל העניין ונשארים שעתיים, וכותבים לנו אימיילים עם מה הם למדו, אנחנו לפעמים משאירים גם פוסטרים ריקים, היום זה קורה כבר בחדרים הרבה יותר גדולים, פוסטרים ריקים שהם מזמינים אנשים לכתוב מה הם היו רוצים לדעת, מה עוד אנחנו צריכים לעשות, כל מיני כאלה. אז יש דרכים אחרות לדווח על התוצאות, ויש, אין לי זמן, אבל יש עוד דרכים לעשות את זה בלי לכתוב אותו. הסיפור האחרון, וגם לא ממש סיפור, אותו אחד שבעטתי מהחדר, הוא היה קצת עקשן, אז רגע, אני אסביר רגע על מה אני מתכוון בבידוד ואין דבר. הוא היה קצת עקשן, וכל פעם שמשהו בדיזיין לא נראה לו, אז הוא אמר, אוקיי,
הם כולם מתחילים כבר להשתמש במונחים של הלין סטארט-אפ, כמה אנשים קראו את הספר הזה, cover to cover. אומרי, אני יודע שזה. אוקיי, תקראו. אז פיבוט זה מושג משם, שפשוט אומר שאנחנו משנים אסטרטגיה מבלי לשנות את החזון. אז הוא היה משנה, אוקיי, זה לא נראה לי, בוא נשנה, זה לא נראה לי, בוא נשנה, עשינו איזה, בוא נשנה. ואני כל הזמן הייתי משתמש במנטרה כזאת, שכל הזמן הייתי חוזר עליה, ולא עזר לי כלום. על כל פיצ'ר שאני רואה, כמעט כל פיצ'ר, אני אומר, זה בעיה, סליחה, זה פתרון שמחפש בעיה. זה פתרון שמחפש בעיה, זה פתרון בלי בעיה, זה פתרון בלי בעיה. זה מאוד יפה, אבל הוא לא פותר שום בעיה, ואף אחד לא יודע להגיד מה הבעיה. והייתי חוזר על זה, כמובן שאף אחד לא מתייחס, ופתאום באחת הישיבות האלה שהוא כבר הפסיק להעיף את זה, אז הוא בישר לצוות, לדעת 5 אנשים שעבדו על משהו, שכל הזמן אמרתי עליו שהוא פתרון בלי בעיה, הוא אמר להם, זהו, נגמרו לו החיים, אתם מפסיקים לעבוד על זה, אנחנו לא עובדים על זה יותר. אז הם כמובן התחלחלו, אמרו לו, למה? אז הוא אמר להם, זה פתרון בלי בעיה. אז והוא אמר, נראה לי שהוא בכלל לא קלט שזה משהו שאני גם אמרתי כל הזמן, הוא כאילו אפילו לא הסתכל עליי ולא דיבר איתי על זה אף פעם, אז כמו ילדים, להגיד כל הזמן את כל הדברים. כן, עכשיו מה שחשוב זה גם להשתמש במושגים שהיום הם תפסו כמו באש בשדה קוצים. מליד סטארט-אפ זה גישה לניהול שהיא התחילה בסטארט-אפים, אבל היא קיימת והיא תופסת והיא עובדת בכל סוגי הארגונים, כולל ארגונים ממשלתיים. ואנחנו חייבים להכיר את הטרמינולוגיה שלהם, למה? כי אריק ריס, זה ההוגה, האבא, למרות שהוא בן 34, הוא מדבר בשפה שלו, על user experience research ועל design, והוא דוחף לדברים האלה מבלי להגיד את הכללות שאנחנו משתמשים בהן. ואנשים מבינים, לא יעזור, הם מבינים והם עושים את זה. פתאום כמה סטארט-אפים רוצים, שספרו לכם אנשים שהיו פה מנטורים בשבוע הזה של הקמפוס, של הלונצ'פד, שיומיים בילינו מתוך השבוע על user experience בסטארט-אפים האלה. זה היה היומיים הכי שמחים שלהם. מי בכלל סטארט-אפים, מי בכלל חשב על user experience בסטארט-אפים לפני שנתיים, זה בכלל לא משהו שעבר להם בראש, הם בכלל לא יודעים על מה מדברים. ואחד הדברים שהוא כל הזמן דוחף אליהם, וגם יש לו מטרות לא מעטות, והוא כל הזמן חוזר אליהם, אם אנחנו עושים ריסרצ' כמו שצריך, אנחנו מנעים את התופעה של לפתח פתרונות בלי בעיות, שאנחנו נפתח את המוצר המושלם, היפה, הידידותי, השימושי והשמיש, ושאף אחד לא צריך. אז, והוא כל הזמן משתמש בשפה הזאת, וכל הזמן אומר את זה. הרבה מאוד חברות מסתכלות שאנחנו אומרים, אוקיי, מה עשינו? אז מה עשינו? מה שמשדרים למתכנתים, אוקיי, אתם צריכים לעבוד ולהשיג תוצאות, אז איך מודדים אותם? כמה פיצ'רים הם פיתחו, כמה באגים הם תקנו, וסופרים את הדברים האלה, ולפי הדברים האלה אנחנו עושים להם פרפורמנס ריוויו. אז והוא אומר, בהיגיון רב, אני חייב להגיד שהתקדמות זה לא בהכרח כמה how much stuff we're making, אלא כמה אנחנו לומדים. וזה הדבר הכי חשוב. ואיך לומדים? על ידי התבוננות ביוזר. זה חלק מהטרמינולוגיה, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל יש לופ כזה של build, measure, learn, שאפשר להבין איך הוא קשור לדיזיין ולריסרצ', MVP, שזה ה-minimum viable product, יש שיגידו הפרוטוטייפ שאנחנו מכירים, ופיבוט שיש שיגידו שהוא קשור לאיטרטיבי, יש איזה מילה בעברית? מחזורי. מחזורי. שאנחנו עושים מחקר קטן, עושים שינוי בתכנון, באפיון, עושים שוב מחקר לבדוק שזה עובד, שוב ושוב ושוב ושוב. יש מישהו שקוראים לה ג'ניס פרייזר, שהיא גם אחת מהמובילות של הגישה הזאת, בהקשר של UX, שהיא אומרת, יש מעגל שהוא כל הזמן prove, improve, prove, improve, prove, improve. זה אינסופי, וזה בהחלט קשור למעגלים שהוא מדבר עליהם ולמילים שהוא משתמש בהם. בהבדל קטן, לא מקשיבים ולנו לא. אז אולי יש לנו מה לקרוא. והספר שלו היה רב מחר, בסטסלר בניו יורק טיימס, לפני זה יצא בכלל.
כמעט כמו ש... אז זהו, אלה היו 8 סיפורים ו8 לקחים שהם רק ממש קצה המזלג בכל מיני דברים שקרו לי ושקרו לכם ושיכולים לקרות ושעוזרים לי לפחות לנסות לפתור את הבעיה. את זה אני אעשה לזה טוויט כדי שיהיה לכולם את הרשימה. ויש לנו עוד לזה. ואני רוצה דבר אחד אחרון וחשוב. אל תעמידו. אני אעשה לזה התאמה מקומית בעולם הצעתי את לכולם, בארצות הברית באייבלי. אל תאמינו לי, תנסו לבד את הדברים האלה, תנסו לבד דרכים יצירתיות אחרות, כן לנסות לגרום לאנשים להיות מעורבים ומחויבים לריסרצ' ותחליטו אתם אם זה עובד בשבילכם או לא. עוד כמה דברים. אלה כמה ציטוטים מהרעיונות שעשיתי. אז עכשיו אני אספר קצת על הספר. הייתי נורא, שנה לא רציתי לכתוב את הספר, בסוף שכנעו אותי לכתוב את הספר, ואז הייתי מאוד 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 חסר ביטחון, בייחוד בפרק הראשון שכתבתי. כל הזמן בערך הייתה לי איזה ציפור בראש שאמרה לי, מי יקשיב לשטויות האלה בכלל? מה זה, מה הכנסת את עצמך לדבר הזה? זה עם כל 3 עותקים, מה אתה, ששניים זה אמא ואבא, זה לא... חלק מהחוסר ביטחון הזה אמרתי, אוקיי, אז אולי אני לא רק אסמוך על עצמי, ואני אדבר עם אנשים. אז עשיתי 2 דברים. א', פניתי לכל רשתות האנשים שאני מכיר, שעוסקים בתחום, אמרתי להם, אני מחפש סיפורים לכישלונות והצלחות של מעורבות ומחויבות לעשות ריסרצ'. אז קיבלתי 45 סיפורים, אמרתי להם, זה חייב להיות עמוד אחד קצר, אמרתי להם פחות או יותר המבנה של הדבר הזה, אמרתי, אם אין לכם מה לכתוב, אתם יכולים לשלוח לי תמונה שאולי תראה הצלחה או כישלון, אתם בוחרים עמוד אחד. וכמובן שקיבלתי כמות נכבדה, ו-44 מתוכם היו על סיפורי הצלחה, והיה רק אמיץ אחד שכתב, חלק סיפור של כישלון חרוץ. אבל בכל זאת, גם ההצלחות זה דברים שאפשר ללמוד מהם, והם עזרו לי להתחזק קצת שמה שאני כותב זה לא שטויות, אלא זה באמת דברים שקורים. ודבר שני שעשיתי, אמרתי, יהיה נחמד אם אני אראיין לזה 5 אנשים, וזה ילווה ככה את הספר באיזה אתר. שוב, חוסר ביטחון, עשיתי רשימה של 30, שלחתי לכולם אם אתם רוצים, כולם אמרו כן, אז אמרתי, אוקיי, אם כולם אמרו כן, אז נעשה את זה. והתחלתי לעשות את הרעיונות האלה, והם משולבים בתוך הספר, בכל מיני ציטוטים שהם רלוונטיים, והמשכתי, אני עדיין עד היום, כמעט שנה אחרי שהספר יצא, אני ממשיך לעשות את הרעיונות האלה, ואלה כמה ציטוטים נחמדים מהרעיונות האלה, סטיב ברוק, שמאוד שמחתי לגלות שהוא שונא לכתוב דוחות בדיוק כמוני, וכל לקוח שמבקש דוח אומר, אין בעיה, יעלה לך כפול, כי בשביל הסבל שלי צריך לשלט. סטיב בלנק, שהוא הפרופסור שלימד את הקורס שבו ישב אריק ריס, ואז הייתה לו ההתגלות של הלין סטארט-אפ, אז גם אותו ראיינתי, ודיברנו על ריסרצ'רס, הוא יזם סדרתי שהצליח ונכשל הרבה פעמים, רעיון נורא מצחיק, וכולי וכולי, ויש עוד כאלה המון. זה It's Our Research, זה השם של הספר, וזה הכתובת של האתר, שהנקודה בה לפני ה-ץ', זה It's Our Research, נקודה ץ'. אם הייתי בן אדם שלילי, אז ככה היה נראה הספר. בדגש על... פספסתי את זה, טוב. חפתי לעשות, זה אמור להיות עם ג'ייקוב מיץ, אני לא משנה. אבל אני לא, אז אני
מנסה כן כל הזמן להכריח אנשים להיות מעורבים וחלק מתהליך פיתוח. אני יודע שזו לא אטרקציה נורא גדולה, כי צריך לשלוח את זה מארצות הברית לכאן, אבל בכל זאת, 20% הנחה, גם לזה אני אעשה טוויט אם אתם רוצים. זהו. אם אני שיש שאלה, בוא נראה איך אנחנו נזמן. בסדר. לא חייבים לסיים ב8, אבל יש לנו עד 8. כן. גוגל, הייתי מצפה שיש שם, בגלל שגוגל פיתחה מודעות לכל הנושא של UX וחשיבות וזה, ומה שנשמע תחרות התנגדויות נשמע כמו חברה ממוצעת. לא אמרתי שכל הסיפורים.